אז זהו, מזרח תימור השלימה את הצטרפותה לאסאן, וחשוב לי לספר לכם קצת על הארגון הזה, קצת על האזור. אז מה זה אסאן? למה זה חשוב למזרח תימור? ואיך כל זה בכלל קשור לישראל? על מנת להבין את התמונה המלאה ועד כמה הדבר הזה הוא דרמטי, בואו נחזור רגע לאמצע שנות ה-60. באותה תקופה, מדינות דרום-מזרח אסיה הן מדינות מאוד מאוד אלימות. העצב פה היה בכל מקום. קחו למשל את מלחמת וייטנאם, שכל כך ידועה. אבל זה לא רק מלחמת וייטנאם. גם העימותים בין אינדונזיה למלזיה, עימותים אלימים, מהומות בין גזעיות בסינגפור. יותר מאוחר, אחמרוז' בקמבודיה מבצע את רצח העם הכל כך מפורסם. קמבודיה באותה תקופה היא המדינה הכי מופצצת בהיסטוריה. נדמה לי שהבנתם את הרעיון. ואז ב-1967, 5 מדינות מחליטות להפוך את שעון ההיסטוריה. אינדונזיה, מלזיה, סינגפור, תאילנד והפיליפינים מחליטות להקים את אסאן. על מה מדובר? מדובר על שיתוף פעולה כלכלי, תרבותי ומדיני, אך עם שמירה על הריבונות וכיבוד הלאומיות של אותה מדינה. בניגוד לאיחוד האירופי שמנסה לסכל כל מה שקשור בלאומיות וזהות, באסאן הזהות הלאומית היא מאוד מאוד חשובה, גם הזהות התרבותית, וצריך לשים לב. מדובר בארגון שמי שחברים בו זה מוסלמים ונוצרים ובודהיסטים וטאואיסטים והינדואיסטים ויהודים ואחרים. הבנתם את הרעיון. מה שהארגון הזה עושה הוא מקדם את הדרך האסאנית, כלומר שיתוף פעולה בדרכי שלום, אך תוך כדי כיבוד הריבונות הלאומית. אל 5 החברות המייסדות ב-1967 מצטרפות בהמשך ברונאי, וייטנאם, לאוס, מיינמר, קמבודיה וכאמור מזרח תימור, המדינה ה-11, סוגרת את הרשימה. מדובר בגוש של 680 מיליון איש. תחשבו על זה. זה גוש מאוד חשוב מבחינה כלכלית, אחד הגדולים בעולם. והוא משחק תפקיד מאוד מאוד חשוב בזירה הבינלאומית. אני אתן לכם דוגמה קטנה. לפני שבועיים ביקר במלזיה הנשיא טראמפ. הוא הגיע בין השאר לוועידת הפסגה של מנהיגי מדינות אסאן. מה מזרח תימור מקבלת מזה? מזרח תימור, אני אזכיר, היא מדינה מאוד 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 קטנה, מדינה מתפתחת שיש לה אופק בלתי נגמר. היא מצטרפת בעצם לגוש הגדול הזה, לא רק מבחינה כלכלית, אלא גם זה נותן לה מעמד פוליטי. לא בכדי היא התעקשה להצטרף, היא עבדה על זה במשך שנים. עכשיו עוד משהו שחשוב לי להדגיש. בואו רגע ניקח את האיחוד האירופי כנקודת הייחוס. אני ציינתי את זה שבעוד האיחוד האירופי מנסה לסכל זהות לאומית, דת ואת מדינות הלאום, הרי שאסאן עובד בדיוק הפוך. מדובר כאמור על גוש יותר גדול, 680 מיליון איש לעומת 450 מיליון איש. למה אני קושר את זה לישראל? יש איזה קשר ישיר מאוד אלינו. לאחר הסיפור של השנתיים האחרונות ונקרא לזה התנגדות המערב אירופית להוויה הישראלית, למהות הישראלית במהלך המלחמה, לבעיות שהם יצרו, כלכליות, מדיניות וכדומה, אני מדבר כמובן על מערב אירופה, לא על מזרח אירופה, הרי שישראל צריכה להתחיל לחפש שווקים חדשים. אסאן עונה בדיוק על הצרכים הללו, זה לא יהיה קל, יש באסאן מדינות עוינות כמו מלזיה וברונאי, אבל יש מדינות חברות, ידידות, שדרכן אפשר לרוץ קדימה. אז ברכותיי למזרח תימור, congratulations, תימור לסטה. אגב, בשפת המקום, זה לא מזרח תימור, זה לא איסט תימור, הם קוראים לעצמם תימור לסטה. ההצלחה שלהם היא הצלחה מאוד מאוד חשובה. תמשיכו לעקוב, ואני מזמין אתכם לקרוא את הספר החדש שלי שיפורסם על סינגפור במהלך 2026. הוא נוגע גם באסאן, זה מאוד מעניין.